באמצע הבליזרד צריך לעשות איזה קפיצה לאוטו לראות שהוא עדיין שם. רק שתראו מה הולך פה. שלג מטורף. הרבה זמן לא ראיתי דבר כזה. חושב שזה קורה פרטי. פה עם הכי הרבה שלג שהגיע לזה. וואו. אני הולך באמצע הכביש, כביש סואן במהלך היום, אבל היום כולם בבתים. וואו, אני מתקרב. לפני שעות האוטו שלי שמה, אם לא, צריך להביא אותו מהטורו קמפני. אוקיי. יש. הרכב היחידי על הרמפה. אומייגאד. אני לא יודע מה אני אעשה. הכל מלא שלג. איך אני מוציא אותו משם? אוי שיט. נראה לי אני אקנה שופל. טוב, חייבים להתחיל לעבוד.